הפקידו, זו אומנות לחימה קוריאנית שצוברת פופולריות בעולם, אבל יש מי שכבר זיהה אותה מזמן, וגם הביא אותה לארץ, ויש כבר נבחרות כחול לבן שמייצגות אותנו בעולם. אז קודם כל, לורה גולדסמן היא נשיאת הפקידו בישראל, ומי שהביאה אותו לישראל, ואלופה בעצמה, רוצים הוכחה, כל השולחן מלא בזה, ואיתה אחת התלמידות שלה, המאומנת שלה, ואולי נציגת הנבחרת המאותרת עם המדליה על הצוואר, אביה אבידר, שלום לשתיכן. שלום. ברכה. הפקידו זה טקוונדו משופר, נכון? הפקידו זה הגנה עצמית קוריאנית, שמשתמשים במשטרה צבאית וגם בפוליס של הקוריאנים. זה יותר הגנה עצמית דומה לג'יוג'יטסו, לקרב מגע, זה דבר, אבל סיבה מסובה יותר עם כאב ושבר, ואז המתחרה אמור ליפול. מה שהיא בעצם מנסה להגיד זה, הפקידו היא שונה, אפשר לומר, משאר הלוחמות. היא מביאה איתה קודם כל המון כלים, דברים יפים שאתה עובד, קודם כל גם כושר גופני אתה מקבל איתה, והיא בעיקר מתמקדת בנפש של האדם, נשימות, מדיטציה, אוקיי? איך הגעת ללורה? אז ככה, אני חיפשתי תמיד הגנה עצמית, אוקיי? ולא הכרתי, כמו כולם, לא הכרתי את הפקידו בארץ. ושחיפשתי, כמו כולם, אני רציתי, אמרתי, טוב, אולי טקוונדו, אולי פה, אולי שם. ומפה לשם הגעתי לגרנד מאסטר לורה כבר, אפשר לומר, היא עשתה דן 7 עכשיו בתחרות שהיינו. וזהו, ושאתה בסוף מגלה איזושהי תחרות, לוחמה שהיא מעניקה לך לחיים האישיים, זה דרך חיים, זה לא רק לוחמה, אתה מבין? אתה מדיטציות, ויש לך פה תרגילים, אתה בעצם עובד עם תרגילים, המטרה, אתה משתמש בכוח של היריב כדי להפיל אותו. אבל לורה, זה לא קל לקחת את הישראליות הצעירות, את הישראלים והישראליות הצעירות, ולהסביר להם את החשיבות של מדיטציה, ושל שקט, ושל משטר ומשמר, זה לא קל. במיוחד העם ישראל שלנו, הוא עם חברמני מאוד, והיה לי מאוד קשה לכוון אותם, לשים את הגבולות, להביא אותם ולהחזיר אותם שלמים ועם כבוד. אביה, את מרגישה אישה טובה יותר בזכות הפקידו? קודם כל, ברמת ביטחון עצמי, זה מרים לך את הביטחון עצמי. באמת? השתנית? חד משמעית. גם גרנד מאסטר לורה יכולה להעיד עליי, מהיום שנכנסתי אליה, והיום שאני נמצאת היום, זה שונה. אתה עובד קשה, אתה עובר דרך. אנשים מסתכלים על לוחם כספורטאי, חגורה שחורה, בשביל כולם זה נראה חגורה שחורה. זה לא רק חגורה שחורה. כן. עומד מאחורי זה הרבה יזע, עבודה, השקעה, בכי, צחוק. אתה עובד בשביל זה. כמה אנשים היום בישראל מתאמנים בהפקידו? היום מתאמנים, יש לנו בחיפה מועדון, ויש גם במרכז בבת ים, כרגע קרוב ל-50. 50. כן, וזה מתחיל, וזה היה תהליך לא פשוט. הייתי בקוריאה 7 פעמים בשביל לבנות את הבניין. קשה להתחרות עם ג'ודו ועם טקוונדו שיש להם את הפרסומת של האולימפיאדה, והילדים ישר רוצים להיות כמו הגיבורים, נכון? קשה להראות שזה שונה. ואני כן מצליחה, ואנחנו כבר יצאנו 7 ספורטאים לחול, והבאנו 7 מדליות. היינו המשלחת הראשונה לפקידו שבעצם יוצאת, אנחנו הנבחרת הראשונה בישראל, היה לנו גם אליפות. תראו איזה הישגים, זה ממש מרשים. היה לנו גם אליפות ישראל. טוב, אבל תקשיבו, אנחנו עושים טעימה קטנה, אפשר לבקש מכם טעימה קטנה? כלומר, לך מותר להתחרות עם הגרנד מאסטר? היא תתחרה עליי, אני נותנת לה את הכבוד, אנחנו רק ספורטאי מול ספורט. את הולכת להיות המפסידה עכשיו? בכוונה? לא. זה לא מפסידה, אני היריב. את היריב. אוקיי. אז בואו תראו לנו שנייה, אתה צריכה להשאיר פה את המדליה כדי שהיא לא תפריע לכם. אני רואה שיש לכם פה גם כלי נשק, גרנד מאסטר לורה. כן, כבר תסביר לכם. כלי נשק בהפקידו, בינתיים, כן. זה הכלי נשק שמשתמשים בפוליס, משטרה של קוריאה, אז אני עוצרים עוד מכוניות וזה, אז עם זה משתמשים גם תרגילים. עכשיו נגיד יש תוקף, אני נותנת לה סתם דוגמה, אגרוף. ואז הגנה, וזה כבר כואב. ואז תפיסה, שזה כבר אין לה איפה לרסות. אני גם מחזיקה אותה עם 2 ידיים פה. היא סימדה לך על הרצפה 3 מכות עכשיו. זהו, אני פנויה. פה אני יכולה לעשות כל מה שבא לי. זה אומר שהיא נשברה. כן. אוקיי.
כן. אפשרות נוספת. זה אפשרות נוספת. שימוש בסכין. שימוש בסכין. סכין זה... יש כל מיני דקירות מסכין. בדרך כלל אני מלמדת תלמידים שלי באמת, קודם כל, להיזהר מסכין, כי יכול להיות שריטות והכל. אבל אם כבר הגיע למצב... אני מגיעה לי התוקף, אני בעצם באה, רוצה לדקור אותה כביכול באזור הבטן. אם היא תקפות, אם אני לא אעשה הגנה, זהו. את מתה. הלך, כן. אז מה אני צריכה לעשות? להגן. זהו, גם פה. טק, טק, טק. פה אני לוקחת, מסיימת. וגם יש קרב. יש לנו גם קרבות בפקידו. לסיום? כן, בסיום בעצם באפקידו, יש לזה גם קרב וגם תרגילים כמו שהיא הייתה. קרב הוא... צ'ונג, חונג, הפקי, ואז עושים קרב, וקרב הוא כמו בקרב מגע, אפשר להפיל מתחרה מפה. בעיטות, נגיד היא עושה לי בעיטות. נגיד אני עושה בעיטות. ברגל. כן. אפשר, ואז הוא נופל, 5 שניות, ואם הוא לא קם, אז... זמננו תם. קמסמידה. גם לכם, מה שאמרת? קמסמידה זה בקוריאנית, תודה רבה. קמסמידה. תקשיבו, המלצה חמה שלנו, בואו תכירו את הפקידו, זה חדש, זה מיוחד, פה בארץ זה חדש. נכון. פה בארץ זה חדש. גרנד מאסטר לורה תשמח מאוד להסביר ולהראות. אביה, תודה רבה שהיא. תודה רבה לך. זה מתאים לכל הגילאים, גם לך מתאים, אתה יכול מוזמן. אני קודם כל צריך לדבר על הפירסינג שהבטיחה לי טוני, ואז אנחנו נדבר על זה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, רדים, תודה רבה.